שלום לכם, היום הפתעה, חומר שאני חיפשתי אותו שנים וסוף סוף יש לי להציע לכם אותו, מה שנקרא בשפות העם טרפנטין ירוק. מה הרעיון? הרעיון הוא שכשאתם גומרים לצבוע מברשת או הפד או הרולר, אנחנו רוצים לנקות אותם לשימוש חוזר, לא רוצים לזרוק אותם, או לחילופין טפטף לנו על הרצפה, או לחילופין לחלחנו את הידיים. מה שקורה היום, אין לנו ברירה אלא לוקחים או טרפנטין רגיל או טינר לניקוי או טינר אחר. הטינרים האלה והטרפנטין הם מסריחים, הם מזיקים לאור, הם מזיקים לנשימה, והכי גרוע הם דליקים. וכמו שאני לא רוצה להחזיק בעסק חומרים דליקים, ובאמת כל השנים האלה לא החזקנו לא טרפנטין ולא טינר, זה קצת מבאס שהבן אדם הוא קונה צבע ואני אומר לו אין לי טרפנטין, תלך לקנות אצל מישהו אחר. אז קודם כל היום אני לא צריך להגיד לו את זה, כבר יש פתרון. והכי חשוב שהוא לא דליק, ואם הוא לא דליק אצלי ולא גורם נזק, אז גם לא הגיוני להחזיק בבית טרפנטין או טינר שהם דליקים, ואז אין לכם בעיה להחזיק את החומר הזה. חומר מעולה, עובד טיפה פחות כמו טינר או טרפנטין, אבל עדיין עובד, ואם צריכים משהו לנקות את המברשת, משרים אותה כמה דקות, משחקים איתה בתוך החומר, וזה עובד יופי. אני ניסיתי את זה על הידיים, זה מוריד, לא כמו טינר שמוריד בשניות, אז לוקח עוד חצי דקה ומוריד את הכל. בקיצור, חומר מצוין, לא מריח, לא דליק, זה מה שנותן לנו פתרון עדיין לנקות את הדברים ואת המברשת והכל, ועדיין לשמור על בטיחות, גם הבריאות וגם הבטיחות הסביבה. וכמובן, האזהרות הרגילות, אין טעם לשתות את זה כי זה לא טעים, לא טעמתי, אבל זה בטח לא טעים, וכמובן, ילדים לא לתת להם לשחק עם זה, כמו לכל חומר אחר. בהצלחה!